צהריים טובים, זה שבוע טוב. 17 ביולי 2008. 8. לפני יומיים חגגתי הולדת 28 קיצים. אז קודם כל מזל טוב. תודה רבה, רק שנהיה בריאים, זה הכל. ואנחנו פה על כביש החוף, לכיוון הקריות. לתת מחשב שיונתן יעשה סוף שבוע בקריות. ואנחנו הולכים לחגוג את היום הולדת שלי על כביש החוף. די.ג'יי רוי. די.ג'יי רוי. הולך אצלך גם יונתן, ברור שתעשה רגע. אנחנו בדיוק ליד חדרה. ליד הצינור. זה הכל לבינתיים, אנחנו נמשיך כמובן בסוף יולי. תודה רבה.